האיום החותי מגיע לאיקאה, לפי למחסור במוצרי החברה השוודית שכבר מודיעה שבעקבות השינוי בנתיבי השיט יהיה מחסור בסניפים. אז השאלה היא אם היבואנים גם ירכבו על המשבר הזה כדי להעלות מחירים, מעיין פרטי. התשובה היא כנראה שכן, כי אין שום דרך אחרת, אלא פשוט לקנות הרבה מאוד חומרי גלם מארצות אחרות, וזה הרבה יותר יקר מאשר לקנות מסין, וייטנאם, או שאר מדינות המזרח, וצריך להגיד, יש כבר יותר משתי חברות, אנחנו מדברות עמליה על 3 חברות שהודיעו שהן לא יגיעו לישראל, ועוד חברה אחת, צ'ייני דיבר עליה מקודם, מארסק, שאנחנו רואים שהיא מתחילה לשנות את הנתיבים שלה, כלומר היא כן הייתה צריכה לעגון בישראל בימים האחרונים, ופתאום היא לא מגיעה לכאן, ככה שמועות בתחום הזה מדברות על זה שיש איזשהו נמל קונקשן שהיא מורידה את הסחורות שם ועושה איזשהו מעבר פנים לישראל, ואיקאה היא בין החברות הראשונות שאומרת אנחנו ניפגע מזה, וגם מצפה למחסור כבר בחודש-חודשיים הקרובים של מוצרים. אומרים שיש הרבה מאוד מוצרים שמגיעים, גם מוצרים מוכנים שמגיעים מהמזרח, אבל גם חומרי גלם, ואיקאה היא כמובן לא היחידה. אנחנו בימים האחרונים שומעים על עוד יבואנים שאומרים, אוקיי, אז אולי נביא חלק מהסחורה שלנו דווקא דרך מטוסים. זה יעלה יותר יקר, פחות סחורה תהיה על המדפים, אבל אין ברירה, כי אחרת זה פשוט להישאר עם מדפים ריקים. מי כמובן ישלם על זה? אנחנו, הישראלים.